אנחנו כאן במשרדי מדיקל נובה, והיום בנושא חשוב מאוד ובלתי מדובר, הסרות שיער לגברים ולא סתם גברים, הגברים הכי ספורטיביים שאי פעם תכירו. נמצא איתי יניב גונדה, שהוא טריאטלט ומאמן, חזק חזק בתחום הספורט. היי יניב. היי, מה העניינים? איך אתה מרגיש ככה לפני הפעם הראשונה? האמת שאני קצת חושש, אבל הרגיעו אותי, אמרו לי שזה לא כואב. אני בכלל, מאז שהשתחררתי מהצבא, מנסה להימנע מכאבים. אז לכן עד היום כל פעם שהייתי צריך להוריד שערות, זה בדרך כלל היה נסע עם מכונה, או הלכתי כמה פעמים לשעבה. שם ישמור. בדיוק. אם עברת שעבה, אני מבטיחה לך שזה הולך להיות כמו נופש בקריבים, מניסיון. היום אנחנו הולכים לעבוד עם טכנולוגיית SHR, זה הסופרנו אייס פלטינום החתיך הזה, תראו, תכירו, אז באמת שאין לך מה לחשוש מנושא הכאבים. אבל בוא תסביר לי וככה לצופים שלנו, למה ספורטאים באמת צריכים הסרות שיער? אז כמה דברים, נתחיל מהתשובה, אני חושב שהכי אמיתית והכי מביכה. אחד, כי זה יפה, בסדר? על זה אני לא מתווכחת. זה נראה טוב בתמונות, שמצלמים אותם בתמונות, זאת אומרת, ספורטאים בדרך כלל גם, במיוחד טריאטלטים, רצים מכנסיים מאוד קצרים, וטייצים, אז לפעמים שחבר'ה רצים וספורטאים שהתברכו ב-100% כותנה, לפעמים זה לא נראה כזה טוב בתמונות. אז קודם כל, אסתטיקה אנחנו איתך, וסקסיות גם. אז זה נראה טוב, זה דבר ראשון. דבר שני, ברגע שאתה באמת מתרגל ספורט, כגון טריאטלון, או רוצות מרתון, או בכלל, אם אתה ספורטאי שעושה את זה 4 פעמים שבוע, אז גם יש לך פיזיותרפיה, וגם יש לך עיסויים, זאת אומרת, טיפולי מסאז' וכל הדברים האלה שיש לך שערות על הרגליים, על הידיים, קשה מאוד לעשות אותך. דבר שלישי, הרבה ספורטאים משתמשים היום בתוך כל מיני תחבושות אלסטיות ומדבקות אלסטיות שנדבקות על הרגליים. אז אני לא יכול להדביק את זה. זאת אומרת, אם... ברור, זה תולש את השערות ואז זמן החלמה מאוד ארוך של התלישה הזאת. זה גם לא נדבק. זאת אומרת, אז כאילו, אין בעיה, שיתלש. אבל זה גם לא נדבק. והדבר השלישי, שזה דווקא לא חושבים עליו, כי הוא קצת לא נעים לדמיין אותו, אבל אם ספורטאי מחליק מהאופניים, כן, במהלך רכיבה, ויש לו הרבה שיער על הידיים או על הרגליים, יותר בשר נתלש, זאת אומרת, מהשערות, ואחר כך שצריך להחלים ולהתאושש, אתה צריך כל הזמן למרוח על זה משחות ולשים על זה תחבושות, מה העניינים? אני רואה שם ממש כאילו מבסוט, צחוקי. זה בהחלט 20 רמות תחת כאב של שעבה, בוא נגיד ככה. ממש נראה כמו מסאז'. כן, זה גם, כן. אבל זה בהחלט מפתיע. כמו שאנחנו מכירים אותך, אתה טריאטלט, אתה הולך עד הסוף עם התהליך. אני הולך עד הסוף בכלל עם הדברים, לפעמים זה לא כזה טוב, אבל במקרה הזה זה כן. אבל מה שגם יאנה אמרה לי, שפעם... אפשר היה לעשות לגווני, זאת אומרת, לכהור כמו שלי. בהחלט התפתחות טכנולוגית, ואני גאה לומר שהפיתוח הטכנולוגי הוא שלנו, הוא ישראלי, אז קצת ציונות, גאווה ישראלית. אז אנחנו נראה אותך כאן בהמשך ככה בטיפולים הבאים. אני חושב שכן, אני מקווה שבאזורים שזה קצת יותר, אתה יודע, שזה פחות נעים, שאף אחד לא יצלם, אבל כן. אז תודה רבה, יניב. תודה רבה.